הרגע שכולנו חיכינו לו. ולוגמס 2022, השטג התחלנו. אתם לא מבינים כמה שאני מתרגשת. כל פעם מחדש כשוולוגמס מגיע, זאת העונה האהובה עליי, עונת הוולוגמס, שכולם מעלים וולוגמס בישראל, בחול. Because I'm happy clap along if you feel, אני לא זוכר את המילים, לא משנה. יאללה, בוא נפתח את הבוקר בקודם מים ואז קפה. חשוב מאוד לרוויה. אז אנחנו ביום הראשון... אימאלה. וואו, בדיוק הגעת כשהתחלתי את הוולוגמס. איזה יפי. ניקיטה חזר מהרופא. עוד מעט הוא ילך לעבודה, ואז הוא לא יהיה איתי. אנחנו ביום אחד של הוולוגמס, רק התחלנו. צריך למלא את הקפה. להביא לך? כן, אני לא מגיע. תודה. אז למי שלא יודע מה זה וולוגמס, בחול זה מנהג כזה שהם עושים בעצם כל יום וולוג עד הקריסמס. בארץ אנחנו עושים את זה בעצם בתקופת חנוכה או עד חנוכה, והם עושים את זה מהראשון בדצמבר עד ה-25 בדצמבר. מי שצופה בוולוגמסים שלי מ-2019, אגב תגידו לי אם צפיתם בכל הוולוגמסים שלי. אני עשיתי בינתיים 3, זאת השנה הרביעית שלי ברציפות שאני עושה וולוגמס, שזה מטורף, שכאילו לא יצא לי להפסיק. אז יש לנו את 2019, 2020, 2021 ועכשיו זה 2022. אני אשים לכם קישורים של כל הפלייליסטים מכל הוולוגמסים שעשיתי, אם תרצו ככה להשלים. אז אני בדרך כלל עושה את זה חודש שלם, וזה סוג של אתגר כזה לראות אם אתה תצליח לצלם ולערוך וולוג כל יום. ובינתיים יצא שהצלחתי, מעניין אם אני אצליח גם הפעם. אמא, שמאל, אוי, לא. נו, באמת. הקפה שחור של ניקיטה. לכלכתי את עצמי. יש, זה יורד, איזה כיף. לא אני מסניפה קפה שחור. יש איזה ריח טוב. למרות שזה לא טעים. שאלת הוולוג. איזה קפה אתם מעדיפים למי ששותה קפה? קפה נס, כמו שאני אוהבת לשתות, או קפה שחור, כמו שניקיטה אוהב. אני לא מבינה מה טעים בזה, אבל כמו שאומרים, על טעם ועל ריח אין מה להתווכח. זה ממש נראה כמו חול. חול חול ואין מה לאכול. אז כמו שאתם יודעים, אני וניקיטה לא חוגגים קריסמס, אנחנו חוגגים חנוכה ונוביגוד, שנוביגוד מזכירה לכם, זה לא חג דתי. כזה לחגוג את השנה החדשה הלועזית. ממש מתרגשת לחנוכה, אני כבר ממש רוצה לאכול סופגניות ולביבות, וואי מלך אני אוהבת. אגב, אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל אני לובשת את המרץ' הקבוע שלי של הוולוגמס. כמו שאתם רואים, זה מוולוגמס 2019, שזה בדיוק הוולוגמס הראשון שעשיתי, שקניתי מהיוטיוברית הכי אהובה עליי בכל היקום הזה, אלישה מרי, שהיא כאילו מלכת הוולוגמסים בחול. מי שצופה בוולוגמס בחול תמיד מחכה לוולוגמסים שלה. בא לי גם שאנשים כזה יגידו, יו, איך אני מחכה לוולוגמס של מיכל. תגידו לי, עד כמה אתם חיכיתם לזה, או שלא. עונת הקפה החם, למרות שבתכלס קפה קר זה כל השנה בעיניי. מרגיע. אני רוצה עכשיו לכתוב כמה דברים במחברת הקבועה שלי. יש לי כמה דברים שאני רוצה להוסיף לרשימה של כל מה שאני רוצה לעשות לכם בוולוגמס הזה. לא בא לי לספיילר, שלא תראו. תכננתי הרבה דברים מעניינים, מרגשים. איך יוטיוברים אוהבים להגיד, או יותר נכון, אני. אם אתם לא רוצים להפסיד אף וולוג בוולוגמס הזה, אז תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון. אם אתם רוצים לעזור ליוטיוב לקדם את הוולוגים שלי, אז תפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד כאן תגיבו את. היי. היי, זה שליח, אתם בבית? כן, אני בבית. תודה, ביי.
השליח מגיע. כמו כל ולוגמס, יש לי פינה. בדרך כלל זה איזה משהו שאתם כותבים, איזה משפט יפה, מעשה טוב. הפעם חשבתי על משהו שיהיה טיפה יותר, יותר מאתגר. שאתם תפעילו את המוח, תלמדו משהו חדש, ככה שיהיה יותר מעניין. בכל ולוג אני אשאל אתכם איזושהי חידה, ואני יודעת את התשובה שלה, ואני לא אגיד לכם מה התשובה, ואתם פשוט תכתבו בתגובות את התשובה שאתם חושבים שהיא נכונה. ואני פשוט אבחר אחד מכם, זה לא משנה אם עניתם ראשונים או אחרונים, ככה רנדומלי. מי שיענה נכון, אז אני פשוט אקריא את השם שלו בוולוג הבא ואת התשובה, וככה אם תרצו לדעת את התשובה, אז תצטרכו ללכת לוולוג הבא. קודם נתחיל ממשהו קל, כי וואלה רק התחלנו. החידה היא כזאת. אני יכול לעוף, יש לי כנפיים, אבל אני לא ציפור. מה אני? אתה יודע מה התשובה? אני חושב שכן. זה ממש קל בעיניך? לדעתי כן. טוב, בפעם הבאה אני אעשה יותר קשה. מה התשובה? נכון. פעם הבאה אני אעשה איזה קשה שאתה לא תדע. אוקיי. זמן לארוחת צהריים. תיאבון. בתיאבון. ימי. מישהי כאן עשתה רכישה קטנה בבלק פריידיי. תנחשו מי זאת? אני. פי! מי זאת? פי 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 בקיצור. האמת ש... אופה, אור, וואלה. יש לי כאן הול קניות שעשיתי ממש מזמן, לפני שנה, אני רוצה להגיד, ומאז לא הראיתי לכם ולא פתחתי אותו, לא השתמשתי בבגדים עדיין. שמתי את זה במחסן, כי אתם יודעים שלא יהיה סתם מפוזר בבית, ואמרתי, טוב, אני מתישהו אעשה הול קניות, אני אראה מה קניתי. מפה לשם, שכחתי את זה במחסן ולא הראיתי לכם את זה במשך שנה שלמה, אפילו יותר כשחושבים על זה. אופסי דופסי. אימא, שמאלה, כמעט נפלתי. תשמעו, בתכלס זה לא כזה נורא, כי זה פשוט אומר שאנחנו מרוויחים כאן הול קניות. הול קניות! קניתי קריות, הסרטון עולה מחר. איך, זה ממוסחר. סתם לא, זה לא ממוסחר. אלו רכישות שאני עשיתי, לא ספונסר ולא שמונסר. בוא נשים איזה משהו יפה בטלוויזיה, שזה יהיה ראה קצת יותר כזה אסתטי, אפילו כשבתכלס, הוולוגים שלי אף פעם לא אסתטיים. כאילו בואו. החיים הם לא פינטרסט, אנחנו חיים בפשוט חיים. לא הכל ורוד, למרות שבמקרה הזה כן. בא לי לעשות טאמבנייל יפה כזה. אולי אני טיפה אגביה את זה. או, אני אוהבת. נתחיל קודם מהקניות של הבלק פריידיי. קניתי רק דברים שאני צריכה, כי כמו שאתם יודעים אני מנסה להיות יותר מינימליסטית. זה הבעיה בבלק פריידיי, שזה כאילו עושה לכם חשק לקנות, כי יש מלא מבצעים והורדת מחירים. אבל לא, חברים, אם אתם לא צריכים משהו, אז לא יודעת, חבל סתם להוציא כסף, לפחות זה מה שאני חושבת. ברור שכל אחד שיעשה מה שטוב לו, אני פשוט מעדיפה לא להתפתות. החבילה הראשונה זה מטרמינל איקס, היו להם מלא הנחות שוות. הדבר הראשון שאני סופר מתרגשת לגביו, שמתי לב שאין לי מיילים שהם במידה שלי, ממש נסגרים ושאני באמת אוהבת אותם. הייתי צריכה מייל בול כזה שהוא פופי כזה, גדול. לקחתי אותו במידה אקסטרה לארג', מרגיש טיפה כמו פוך. בחרתי בצבע אדום כי זה פשוט מהמם. היה אותו בעוד צבעים. יואו! זה כזה כיפי! חורף? הנה אני באה, למרות שהחורף עוד לא באמת הגיע. בואו נראה שזה נסגר, פליז, שכן. אופה! תגידו לי מה אתם חושבים על המעיל הזה. והמעיל הזה הוא שייך לטרמינל איקס. הדבר הבא, אלו גרביים. בדרך כלל בשין אני בוחרת לניקיטה גרביים, ווואלה גם אני צריכה למה חורף, ואין לי הרבה גרבי חורף. הגרביים הם מחברת question mark socks, אני לא מכירה. יש לי כאן שלושה זוגות גרביים. יש את הדגם הזה, סופר חמוד. הדגם הזה שממש אהבתי אותו. הדגם החום שגם הוא מהמם. זה משהו שתמיד רציתי. ציתי. זה באופנה כבר מלא זמן, אבל לא רכשתי את זה בגלל שזה באופנה. זה פשוט באמת מהמם בעיניי, ואני רוצה מגפיים לחורף שכאילו אני אחרוש עליהן, כי לאחרונה המגפיים שיש לי אני פחות אוהבת. אוי גאד!
אין לי בכלל מגפיים כאלה, כאילו היה לי משהו דומה אם אתם זוכרים ונפטרתי מהן, הן היו פחות איכותיות מאלה שהן ממש איכותיות, והן גם היו פחות נוחות הקודמות שהיו לי. שמתי לב שיש לי מלא שחור, אבל מה עם קצת בז'? זה מאור מזויף מן הסתם, זאת אומרת זה מלאכותי. אני לא לובשת או נועלת אור אמיתי. אז יש כאן ריץ' ראץ', אני מכניסה את הרגל. זה במידה 36, כן אני יודעת אתם מוזמנים לצחוק עליי שהמידת נעליים שלי נורא קטנה. מה לעשות? ככה נולדתי. אומייגאד. אתם רואים את זה? זה הגיע טיפה מלוכלך. אני חושבת שאפשר להוריד את הלכלוך הזה. זה לא נורא. כן, יש! זה במידה שלי! איזה בסה, זה לא נסגר עד הסוף. תצוגת אופנה, טאדאדה. אומייגאד, זה נוח! זה מוורו מודה. מגפיים יפים, זה זכר מיכל. יש לי הרגשה שאני הולכת לחרוש עליהם. דברים הבאים שרכשתי זה טיפוח. שמעתי מלא המלצות על זה. שני שמפואים של חברה שקוראים לה רילי. זה טבעוני. זה בריח של white flowers and honey. באמת ריח של דבש. בפרחים לבנים אין לי מושג איך מריחים. והריח הכחול הוא apple and litchi. וואי, זה באמת שילוב מעולה של ליצ'י ותפוח. והמוצר... אופה. גם שמעתי עליו מלא המלצות מכל מיני בלוגריות ישראליות באינסטגרם, אגב מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם, אני חופרת בסטורי לפעמים. יש לכם טיק טוק, רוצים לראות את הקרין שלי שם? מוזמנים. נגמרו לנו הקרמים לעיניים ורציתי משהו חדש להתנסות בו, אז זה של חברה שקוראים לה פרה, זה אמור למנוע עיגולים שחורים מתחת לעיניים ויש לזה כל מיני רכיבים טובים ממה שהבנתי, וזה תוצרת ישראל ממה שרשום כאן, made in Israel. אז גאווה ישראלית חברים. זאת הייתה כל הרכישה מטרמינל X. הקניות הישנות שלי מגונג. יש לי הרגשה שהבגדים שכאן כבר לא עולים עליי, כי עליתי בכמה מידות מאז. תמיד אפשר להביא לאחיות שלי. יש כאן פשוט חולצה לבנה בייסיק. לפני שנה זה היה יותר גדול עליי. אני רציתי חולצה נקייה. בייסיק זה טוב בארון, ככה אפשר לשלב את זה עם מיליון צבעים. זה ג'קט כזה קצר. יא, איך אני אוהבת את הכפתורים כאן. וואי, זה גם יושב יפה. גרל! הפריט הבא, זאת גם חולצה לבנה, טיפה יותר גדולה. היו להם מחירים מאוד זולים, כאילו זה באמת נגיש. והאיכות אחלה. זה דוב יושב ונפל לו הראש! רק עכשיו קלטתי את זה. זה פרוותי, כאילו זה בולט. וואלה, זה יושב עליי יפה. ביג לייק! נתתי את הביג ביג לייק! בוא נכיר שלומי... סתם. נראה לי אלי קטן עליי. זה אומר שזה אמת. זה צמוד ברמות, למרות שכן הקטע של החולצה הזאת זה להיות צמודה. אני חושבת שמעל אני אשים ג'קט כי אני פחות מרגישה בנוח, אני חייבת להגיד. היא שקופה, אני לא מבינה למה בחרתי אותה. לקחתי עוד אחד בדיוק כזה, רק בשחור. אני הרבה יותר אוהבת את השחור. הוא גם לא שקוף בכלל. אני גם אוהבת שיש לזה ריץ' ראץ', כאילו אפשר כזה לשחק עם זה. ג'קט שהוא כזה קצר, עם שרבולים ארוכים, רק שהפעם בצבע לבן. יכול להתאים לי לחגים. וואי, אני מתה על הדיטיילס. ג'קט, חגיגי. הוא יותר קטן. אני לא יודעת אם אתם רואים, אבל זה... צמוד עליי בטירוף. כאילו, אני לא מצליחה לעשות ככה. אוף, איזה בסה. Thank you, next. יש כאן סט של חולצה, ורשום כאן איזה משהו באנגלית. תרגום לעברית. חברים, זה בעצם אנשים שאוהבים אותך, גורמים לך להרגיש מיוחד, ופשוט תהנה איתם, ותחגוג איתם. מסכימים? אני כן. וזה בא ביחד עם מכנסיים קצרים, בצבע צהוב, שגם רשום על זה אותו דבר. זה שקוף! מה חשבתי לעצמי? זה גם במכנסיים זה שקוף, במצלמה אי אפשר לראות את זה, וזה גם לא במידה שלי, כאילו בקושי הצלחתי ללבוש את המכנסיים, זה צמוד עליי ממש, אז זה היה גדול עליי, זה לא שאני מופתעת, כן? מה שכן, יש לזה כיסים שזה פלוס, אבל עדיין ביג נו נו. חולצה שחורה, בסיסית לגמרי, I like it. יש לי הרגשה שזה לא במידה שלי יותר. יש כאן מכנסיים שחורים, זה מגיע עם חגורה שממש אהבתי את זה. תודה.
שומעים? זה לא נסגר. אז כן, צדקתי, זה כבר לא במידה שלי. לא נורא. יש כאן עוד מכנסיים שחוששה לי שהן לא יהיו חברות שלי. הן גם באות עם חגורה מאוד יפה. זה גם לא נסגר עליי. אני לא מופתעת, אבל אני גם לא מאוכזבת. ממשיכים הלאה. בסופו של דבר, הבגד צריך לעלות עליי, ולא אני צריכה לעלות על הבגד. ואם הוא לא מתאים, אז ביי! יש לנו כאן ג'ינס. האמת שהוא כבר לא הטעם שלי, וואו, איך הטעם שלי השתנה מאז 2021? זה בכלל לא נסגר עליי כמו שאתם רואים. לא נורא, זה במילא לא הסטייל שלי כבר. טישרט שחורה שרשום עליה Go ahead, make my day. קדימה, תעשה לי את היום. והחולצה הזאת באמת עשתה לי את היום. יושבת יפה, נוחה. הפריטים האחרונים זה שלוש גופיות בשחור, אפור ולבן. אני לא הולכת למדוד אותן, פשוט בגלל שהן טיפה יותר חושפניות ואני פחות מרגישה בנוח. בעיקרון הגופיות האלה זה לא ליציאה, זה כאילו מתחת לבגד שהוא שקוף, ככה שזה ימנע את השקיפות שלו. הייתי צריכה ככה שיהיה לי משהו שיסתיר לי. זה כל ההול קניות! כמו שאתם רואים, השארתי את הסלון סופר מסודר, וואו, איזה מושלם. אז בוא נעשה כאן איזה סדר קטן. הוספתי את המייל של ניקיטה, ככה שהמייל יחמם אותי, הוא יותר מתאים ללוק כי הוא גם ירוק. השעה כבר 8:02 ואני יוצאת לפגוש חברות. ראיתם איזה חרוז? יאללה, בוא נצא לדרך. אחרי זמן מה, אני עוד מעט מגיעה. איך בר מתגנדרת. שלום, כל הגרלס כאן. ואנחנו אוכלות לנו פנקקים. אבל לא מתחילים לאכול עד שיש לי סטור. כן, ברור, כמובן, כמו תמיד. הנה כל אחת שולפת פלאפון, רק אני מצלמה, ייי. אוו, פלאשי משקיעה זאתי. פנקק לואקר ופנקק קינדר בואנו. וואו וואו, איזה מגרה. זה הדבר הכי מושחת שראיתי. אימאלה, איזה יפה זה. מתוק בטירוף. אבל? ברור שטעים. פנקק ב-10 בלילה, זה הדיבור. אני ממש מרגישה כמו תפוז. תפוז! אני תפוז קטן וחמוד. שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. אנחנו היפות, ביוש. Let's have a party, we'll all dance the horror.